ממשיכים בסדרה על דמות הגוף כדי לראות איך דרך האנטומיה אפשר להבין את הגוף בצורה הרבה יותר טובה. היום אחת הקלאסיות אה, אורך הצוואר, כן, שאני חושב שרוב האנשים טועים בזה, באיזשהו אופן מקצרים את הצוואר שלהם. לרוב האנשים יהיה די מפתיע לדעת שהצוואר מגיע עד קו האוזניים, שבעצם הגולגולת מונחת באזור האוזניים. אה, הסיבה היא מאוד פשוטה לטעות, כשאנחנו מסתכלים על הגולגולת מלפנים היא נראית ארוכה, אבל בעצם בפועל כשמסתכלים מהצד היא הרבה יותר צרה. אז הצוואר מגיע עד לפה. כן, שזה קו האוזניים. עכשיו, כמו שאמרנו, איך אני חושב את הגוף, משפיע על הגוף. אז בואו נעשה A-B טסטינג ונראה את ההבדלים. כדי להדגיש את ההבדלים, נקצין את זה. פעם אחת נדמיין את עצמנו ללא צוואר בכלל, ופעם אחת נדמיין את עצמנו עם צוואר קצת יותר ארוך מהרגיל. אז קודם כל בעמידה או בהליכה אפשר להרגיש את זה, אבל הכי פשוט את זה להרגיש בלקום ולשבת מכיסא. אז פעם אחת נדמיין את עצמנו בכלל בלי צוואר, הראש מונח על הכתפיים, ברגע שהתמונה ברורה מ� אם זה קשה מדי לא בכוח וגם להתיישב איך זה להתיישב ואז מדמיינים שהראש פה מונח שהצוואר ארוך והראש שלנו מונח פה. ועם זה לקום ולהתיישב. אוקיי? Okay? ולהרגיש את ההבדל. אם לא הרגשתם תעשו שוב עם צוואר בלי צוואר ותראו. הרגשתם הבדל? זה מטורף רק חשבנו אחרת את הגוף והתנועה הושפעה מזה. נעשו את זה בעוד דרכים. בסרטונים הבאים נעבור על הדוגמאות.